לכולם, שמי ערן פסטרנק, מנכ"ל בית ההשקעות פסטרנק שוהם, אני שמח להיות איתכם. היום אני אתייחס למניות הבנקים בכלל, ולאחר מכן למניית בנק הפועלים בפרט, שמבחינתנו מהוות היום הזדמנות מעניינת לרכישה, ומדוע? ראשית כל אנחנו רואים מימושים בשוק המניות בישראל, בניגוד למה שאנחנו רואים בעולם, אם בארצות הברית ובאירופה אנחנו רואים עליות שערים, אצלנו ירידות שערים, מדד תל אביב 100, מדדים המובילים ירדו בקרוב ל-4-5%. שימו לב למניות הבנקים שירדו בצורה הרבה יותר חדה, אנחנו יכולים לראות את מניית בנק הפועלים שגם מייצגת את ירידת מניות הבנקים, ירדו כפול, כמעט 10% מתחילת השנה. השאלה מדוע, האם כתוצאה משינויים צפויים בפעילות העסקית שלהם? לדעתנו לא. מה שאנחנו רואים היום זה מימושים שבאים בין היתר ממשקיעים זרים. משקיעים זרים רואים בשוק הישראלי סיכון גבוה יותר, שבא לידי ביטוי בפרמיית הסיכון של המשק הישראלי, ה-CDS על המשק הישראלי, שזינקה 100% ל-1.9%. זה אומר שאותם משקיעים זרים מעדיפים להקטין את החשיפה שלהם לשוק המניות המקומי, במיוחד במניות הגדולות, בחברות הגדולות, אם זו בזק, אם זה בנק הפועלים, בנק לאומי וכיוצא בזה. ולכן להערכתנו ראינו את הירידות החדות בסקטור במניות הבנקים. מבין הבנקים אני מעוניין לדבר על בנק הפועלים, שהוא בנק בסך הכל טוב, שצפוי להציג את הדוחות הכספיים שלו בסוף חודש מרץ. אנחנו מצפים לראות דוחות טובים עם רווחיות של סביבות 2 מיליארד ש"ח. הבנק מבחינתנו נמצא כרגע במחיר מעניין, נסחר כרגע במחיר מעניין. כרגע מחיר הבנק נע בסביבות ה-16.5 שקלים. מה שמעניין לראות בבנק הפועלים זה שהמכפיל על ההון שלו הוא בסביבות 1, אפילו נמוך מ-1, כשלאורך שנים אנחנו רואים מכפילים שהם מעל 1, 1.1 וכיוצא בזה, שלמעשה אומר שהיום השווי שוק של הבנק הוא כמו ההון העצמי ומטה. זאת אומרת, אנחנו מצפים לראות איזושהי, לכאורה, על פי המחיר, התכווצות בפעילות של הבנק, וזה לא מה שאנחנו רואים. כשאנחנו מסתכלים על שנת 2011 ועל האינדיקטורים הכלכליים המובילים, אנחנו בסך הכל מצפים לראות אפילו המשכיות ושיפור בביצועים של הבנקים הישראלים, ואני אתייחס כרגע גם לבנק הפועלים. אם אנחנו מסתכלים על המצב המקרו-כלכלי בישראל, אנחנו רואים המשך צמיחה של המשק הישראלי, שכמובן תומכת בביצועים של הבנקים, חברות מרוויחות יותר, חובות המסופקים של הבנקים קטנים, והיקפי האשראי שהם מעניקים הם איכותיים יותר, רווחיים יותר וטובים יותר. הריבית צפויה לעלות, גם היא תומכת בפעילות הבנקים, ככל שהריבית גבוהה יותר, מרווח, הלוואה, חיסכון, תומך ברווחיות גבוהה יותר של הבנקים, ואינפלציה. אז אינפלציה זה איזושהי תופעת לוואי לנו, לציבור המשקיעים ששוחקת את החיסכון שלנו, אבל מבחינת הבנקים זה מצוין, היות ובנק הפועלים בפרט והבנקים בכלל נהנים מההצמדה של המאזן שלהם למדד המחירים, לאינפלציה. עלייה באינפלציה אמורה למעשה לשפר את התוצאות של הבנק. אז אנחנו דיברנו על בנק הפועלים, אנחנו בסך הכל מאמינים שהמחיר שלו היום הוא מחיר מעניין, התוצאות שהוא צפוי להציג הן תוצאות טובות, גם ב-2011, מדיניות חלוקת דיבידנד, תשואה להון שאנחנו מצפים לראות היא אפילו מעל 10%, כך שהמחיר היום הוא מחיר נוח לכניסה, כמובן שצריך לבחון את המניה בהמשך ולראות באיזה מחירים היא תיסחר, חברה גדולה, רווחית, דפנסיבית, במחיר שהיום להערכתנו הוא מחיר מעניין. תודה רבה.